לאחרונה בעקבות ההצתה שהייתה בקבר יוסף ופיגוע ירי. אני מבין שיש בעצם קולות ככה מאוד מאוד משמעותיים שדורשים להחזיר את הריבונות, בעצם באופן רשמי... את השליטה. את השליטה, כי בעצם זה שטח C לכל דבר, אף אחד קשה מאוד לדמיין ולהבין את זה, אבל בעצם היום נכנסים למקום הזה עם חטיבה שלמה, אני לא יודע, גדוד לפחות. אני אסביר את זה, זה חשוב, כי אני מניחה שחלק גדול מהצופים שלנו לא יודעים את זה. בהסכמי אוסלו הארורים, שכם כולה הפכה להיות שטח A בשליטה מלאה של הרשות הפלסטינית, אבל נשארה לנו שליטה בקבר יוסף, שליטה ביטחונית, נשארה לנו ישיבה שפעלה בקבר יוסף, וזה חלק מההסכמים. ורק בעצם בעקבות אירועי מלחמת אוסלו, מה שנקרא, שנת 2000 וכן הלאה, נפילתו של מדחת יוסוף וכל האירוע הזה שחברי אופר סופר היה גם חלק מהקרב הזה ונפצע שם, כן, קיבל שם צלש אגב והכל. בעקבות אירועים האלה בעצם ישראל נסוגה מקבר יוסף, הישיבה הפסיקה לעבוד, החיילים לא נמצאים שם ואנשים שרוצים להתפלל במקום הקדוש הזה נכנסים לשם כגנבים בלילה. עכשיו זה מצב בלתי נסבל וכמו שאנחנו רואים הוא רק הולך ומורע, כי היום כבר יורים על האנשים שמגיעים, מציתים את הקבר. ומה בעצם דורשים? עכשיו יש התעוררות של תנועה בקרב יישובי גב ההר, מה שנקרא יצהר, אלון מורה, איתמר, הרברכה. הם דורשים להחזיר את הנוכחות הישראלית. וזה ישים, אני אגיד לכם, אני לא מזמן, ירדתי שם, הייתי שם בתוך המבצע הזה שנכנס לזה כמה שעות בחבב ובורח. יש באמת איזשהו תסריט שהממשלה או... זאת אומרת, אז הממשלה תיתן את התקודה שלה, את ההוראה לצבא, להחזיר לשם את השליטה. זה קורה לדעתך? אני חושבת שקודם כל צריכה להיות דרישה. ומה שכרגע יש דרישה ציבורית לעניין הזה, וככל שהדרישה הציבורית תגבר, אז יש סיכוי שאכן זה יקרה, כמו כל דבר שיש לו דרישה ציבורית. אני יכולה להגיד לך, בתור פעילת ציבור במשך עשרות בשנים, אם אין דרישה, כלום לא קורה. כשיש דרישה ציבורית, אז דברים מתחילים לנוע. ואין הצדקה בעצם, תחשוב על זה, קבר יוסף הוא אחד משלושת המקומות שחזל אומרים לנו שאין אומות העולם יכולים להונות את ישראל ולומר גזולים הם בידכם. כן, נקנה במאה קסיטה על ידי יעקב אבינו. אין סיבה, באמת אין סיבה אמיתית. מסקנה שזה לא יהיה הבעיה, אלא אנחנו הבעיה. אנחנו הבעיה. אם אנחנו אמונים על דברי חזל. ב-100% אנחנו הבעיה, בהסכמי אוסלו, הארורים, שם אנחנו בהסכם בינלאומי שערפאת, כן. אימך שמו כתב עליו, חתם עליו, יש לנו את הזכות להיות במקום הקדוש הזה. קצת פוליטיקה לסיום, אורית. קודם כל אני רוצה לפרגן לכם, אתם, אני לא יודע, מאוד פחדתם מהפריימריז, והנה אתם נכנסים, אני בטוח שיש שם, אני לא יודע שאפשר לתח על המתח, אבל קודם רוצה לפרגן לכם, אתם מאוד מפרגנים אחד לשני, וכל אדם שפחדו, שירוץ בין החברי כנסת, שמתמודדים אחד מול השני, בכל אופן, בינתיים אתם עושים את זה יפה מאוד. הנה, אפילו הזכרת את אופיר סופר עכשיו. ברור שאני אזכיר אותו. אבל בכל זאת, ככה, תני לנו, איך את בתוך האירוע הלא אופייני למפלגה המסורתית שבו את נמצאת, בה את נמצאת? אז תראה, אני אחלק את זה לכמה דברים. קודם כל, אני רוצה להגיד מול הציבור. אני רוצה לומר שהערך הכי חשוב בפוליטיקה, אבל באמת הכי חשוב, מעל הכל, זה הערך של השליחות. פוליטיקאי, חבר כנסת, שלא מרגיש כל שנייה שהוא שליח של ציבור, הוא מועד לטעות ולחטוא. בעניין הזה הפריימריז, קושרים את זה. עכשיו, אנחנו, גם בלי פריימריז, אני חייבת לומר לך, אני לאורך כל הכהונה שלי בכנסת, אני כל שנייה מרגישה את הציבור איתי, כל שנייה. אני אספר לך סיפור חמוד. כשרצו לפנות את היישוב יהודי בחברון בתקופת ממשלת אוסלו, היינו בסך הכל 36 משפחות ביישוב יהודי בחברון, זה מה שהיה, ולא יודעים איך מתמודדים עם הדבר הזה של פינוי היישוב, מה עושים? והנה מגיע אלינו חבר כנסת, חבר כנסת שהיה דאז מיקי איתן, חבר כנסת מהליכוד, הוא היה אז בתפקיד שהיום אני יושב ראש שדולת ארץ ישראל, הוא בא לחברון, הוא בא עם מזוודה כזאת על גלגלים שגוררים אותה, אז זה היה משהו מיוחד, היום יש את זה לכל אחד, והוא אומר, באתי למנוע את הפינוי. אני מסתכלת עליו, אני אומרת לו, תגיד לי מיקי, מה, אנחנו 36 משפחות, נגיד כפול 2, עוד כמה ילדים, מה עוד אחד כמוך מונע את הפינוי? הוא אומר לי, את לא מבינה כלום, הוא אומר לי. בתוך המזוודה שלי נמצאים כל המצביעים שלי.
אם אני כאן, הם כאן. חזק. ואז ירד לי הסימון והבנתי מה זה חבר כנסת. עכשיו, הציבור ששלח אותי לכנסת, הם כל הזמן איתי במזוודה ובתוך הלב, כל הזמן. אבל הקשר הזה עכשיו עם הציבור, תוך כדי הפריימריז, הוא מחזק, את האלמנט הזה של השליחות. איך דיברנו על שי ניצן מקודם? אם אתה מחובר, אתה צריך להיות מחובר, בסוף אתה לא יכול להיות שם מנותק לבד, ואתה צריך להיזכר שהציבור זה ששולח אותך. בדיוק. אז זה הדבר הטוב שיש בפריימריז, למרות שיש בו קשיים. עכשיו, על החברים אני רוצה להגיד שנייה. אני רוצה להגיד לך, אין יותר קל, באמת אין יותר קל, מאשר לפרגן לחברים שלי, כי הם באמת כאלה נהדרים אחד-אחד. אי אפשר לא לפרגן להם, הם באמת מקסימים. כן. פשוט כיף לדבר עליהם דברים טובים. בוא ניגע בבעיה הקשה שאנחנו נמצאים בה, בעקבות הדבר הטוב שאתם עושים באמת, שאתם פותחים את עצמכם לציבור וכו'. בעצם זה מכניס אותנו לפלונטר מורכב עם החיבור עם עוצמה יהודית, שהוא חיבור מאוד מתבקש, ומצד שני, אתם בתוך אירוע של פריימריז, וזה ברור שזה מתנגש אחד עם השני. תראה, איך פותחים את הפלונטר הזה? שהוא חייב להיפטר. תראה, אנחנו מלכתחילה אמרנו שאנחנו מעוניינים באחדות. אני הייתי יושבת ראש הסיעה בכנסת האחרונה, אני רוצה להגיד לך, לא הייתה סיעה שעבדה יותר טוב מהסיעה שלנו, שיתוף פעולה נפלא, הכל ממש עבד בהרמוניה ובעבודה נהדרת ביחד. זאת אומרת, גם לבן גביר את מפרגנת. לכולם, אמרנו, אנחנו נשמח להמשיך את השיתוף פעולה הזה הלאה. אני באמת לא יודעת ולא מצליחה להבין מה נפל על איתמר שהוא כל חצי יום צריך לצעוק למה אין אחדות. בעזרת השם תהיה אחדות, ישבו בחדר אחד, ידברו, כבר יושבים. אנחנו אומנם רצינו, לכתחילה רצינו, וגם היום אני חושבת שהיה ראוי שגם איתמר וכל מי שרוצה לבוא איתו, יתמודדו בפריימריז. אתם רוצים אותו באמת? היגיון. אני רוצה לשאול אותך באמת, אורית, אתם רוצים את איתמר איתכם? למה לא? לא. הוא חבר כנסת טוב. את יודעת שאני מאמין לדברים שלך, אז אני רוצה שתגידי לי באמת בכנות. אני אומרת בכנות, אמרתי את זה בכל במה. איתמר היה חבר כנסת טוב. אמרתי לפני שהוא נכנס לכנסת שהוא יהיה חבר כנסת טוב. אין סיבה שהוא לא יהיה איתנו. הייתם רוצים אותו איתכם בפריימריז? בוודאי, כך היה ראוי. לא בשבילנו, בשביל הציבור. כך היה ראוי, שכמו שהציבור יחליט אם הוא רוצה את אורית סטרוק בכנסת ובאיזה מקום הוא רוצה אותה, כמו שהציבור יחליט אם הוא רוצה את מיכל וולדיגר בכנסת ובאיזה מקום וכן הלאה, אז ככה שציבור יחליט אם הוא רוצה את איתמר וגם את האנשים האחרים שהוא רוצה להכניס ובאיזה מקום וכן הלאה, זה מה שהיה ראוי בינינו, בוא נגיד, כן. זה הדבר האמיתי. עכשיו, מה בוער לו עכשיו לבוא וכל חצי יום לצאת עם הצהרות? אני לא מבינה, אבל דבר אחד אני כן מבינה, ואת זה אני מבינה היטב, יש לי ניסיון רב שנים בדבר הזה. ככל שיותר ידיים יבחשו בקדרה הזו, ככה התבשיל יקדיח. ולכן אני לא בוחשת, אני מאוד מאוד סומכת על בצלאל שהוא יודע לנהל את המגעים האלה, הוא ינהל אותם בשום שכל, ואני מאוד מקווה שבעזרת השם בסופו של דבר, הכל יצליח. מאוד מקווה. אנחנו באים עם רצון טוב, עם ידיים פשוטות, ואנחנו מקווים שככה יהיה גם הצד השני. חבל שיש בכלל צד שני, אבל אני מקווה שככה יהיה. אנחנו נאחל לך הצלחה, צריך לפרגן לך גם זה שלא מזמן שמענו מה שגם הרב דרוקמן בעצמו חיזק אותך בפריימריז, קודם כל סחתן, לא מובן מאליו. ברוך השם. אז זהו, בהצלחה בעזרת השם. תודה רבה. ממשלה טובה. בעזרת השם, העיקר, באמת העיקר, זה שננצח את הבחירות האלה, כי אני רוצה להגיד דבר אחד מאוד חשוב גם לך וגם לצופים. תראו, הפעם מי שיושב בראש הממשלה זה יאיר לפיד. אין חצי יום שעובר שאתם לא רואים כמה שזה נורא למדינת ישראל. אין חצי יום. אסור, אסור להיכשל בבחירות האלה. אסור. עזרת השם. תודה רבה, אורית סטרוק. חברת הכנסת אורית סטרוק מהציונות הדתית. בהצלחה, בהצלחה.